to say about your happy birthday? Nothing. No, give some, no, טישים. צריך משהו סלרמי. מזל טוב. הרבה מזל טוב, בבריאות. תודה לכולם שבאו. תודה לבנות שהתאימו לנו. תודה לבנות שסיירו לנו את הרחול וסיירו לנו את הערב השמח הזה. תודה רבה. מה שיותר מהר, אפילו אתמול. אנחנו בתודה לחיילי צה"ל, עטורי הגבורה, שיחזרו בשלום הביתה. ולפצועים החלמה מהירה. עכשיו, תודה לבעלי על 64 שנות נישואים, מאתגרים וטובים. תודה לבנותיי המסורות והנאמנות ולבעליהם היקרים. אני גם רוצה להודות להם בהזדמנות זו על כל המאורע הזה שהם עשו וטיפלו ועמלו. ותודה לחתני דודי שמעוני על המקום שנתן. תודה לנכדיי וניניי המסורים והאהובים. עכשיו תודה לאחותי היקרה שתיבדל לחיים ארוכים, ולבעלה משה חסון שאיננו איתנו אבל נמצא בלבנו בנאמנות ובאהבה גדולה ובמסירות. מגיע לו. תודה למשפחות חסון ונשר הנפלאים, האוהבים והנאמנים, ולאבא אבי ששלחה לי מכתב תודה יפה מאוד. תודה לבתם שנהדרת אבל נמצאת איתי. תודה לאמנון ואינקה שבאו לשמוח בשמחתי. תודה לדבורה שלום שבאה ותקחה לבוא גם לשמחתי. תודה לתמי ולתיני שתמיד נלכתי לארוחות באהבה ובמסירות, וגם לחביב שמעוני. תודה למשפחת זיידנוולדר ממקסיקו ואליו
שנעים אותנו בלב פתוח ובנתיבות. בילינו בחברתם יותר מאשר בילינו אף פעם בארץ. תודה לאלון ולאריאלה סטיינברג המסור לתנועתי וגופי. תודה, אלון, אין לי מילים. תודה לתמי, ביתי הרביעי, שתמיד אני בזיכרונה. לדיל. תודה לרחל תיבדל לחיים ארוכים ולדוד שלומוביץ' ולתפארת מדינת ישראל. אישה מלאת חוכמה ואהבה. תמיד אני אזכור איך התרגשתי לפני שהיית באה לקחת אותי בבית ספר. כאילו זה אירוע מיוחד, כאילו זה לא קורה כל יום בעקביות. איזה כיף היה להיכנס לאוטו ולשאול מה עושים היום. אם הולכים לסרט, אם הולכים לשחק באולינג, אם הולכים למיניגולף, כל פעם משהו אחר. אתה היית החברה הכי טובה שלי, סבתא דואגת, זה נהג מונית, הכל בחבילה אחת. אני אולי הנכד הכי צעיר, אבל אני וסבתא עברנו הרבה ביחד. נכנסנו יחד עם האוטו בקיר, וזה לי מלאתי בחיי אחרי שזרקתי סבא דוכן כדור בכרמי יוסף, והיה אין ספור נסיעות למוקד ביחד. זוכרת ששברתי את האגודל ועשינו התערבות, היא שבורה עליו, וניצחתי. אז החוויות האלה עם סבתא לימדו אותי הרבה, בעיקר שבזמן משבר, איזה כיף שיש לצחת. והיופי הוא שבתור ילד, הייתי בטוח שסבתא תקווה היא סבתא רק שלי. החברה הכי טובה רק שלי, שהיא דואגת רק לי. וכל נכד ונכד הרגיש בדיוק כמוני. וזה היופי, זה האהבה של האישה הזאת. אין סוף לה כמות האהבה והתשומת לב שהיא נתנה לנו. סבתא, אני אוהב אותך מאוד מאוד, ואני מאחל לך עוד שנים רבות של אושר, שתמשיך להיות השראה ומודל לחיקוי לכולנו. אוהב אותך סבתא. אבל הנימוק היה נימוק מאוד של נילי נוימן, מאוד של הבת שלך. זה מרגיש נכון, דניאל. ואני כבר לקראת גיל 40, שאתה יודע, נימוק כזה ונימה לא מתווכחים. והאמת שזה היה ממש, בהתחלה כזה, עצמתי מה אני צריך עכשיו להכין משהו, אבל האמת שזה בסוף יצא ממש טוב, כי זה גרם לך לחשוב, לשבת ולהיזכר בכל הרגעים איתך. אז כמה רגעים, כבר בגיל 3 אני זוכר אותך באה ללונדון, וקונה לי כמות מתנות שבאמת, גם בבאתי גם פאלאס בקריסמס, אין הרמה כזאת, והכל מגיע לווסט המסטד לדירה. אבל הוא הולך לסתור לחמות פה. שהיא מגיעה, טוב זה רק לזקנים, מגיעה למעלה צביעה, ולא סתם עם מגאסון, עם סופר מגאסון, זה הראשון בהיסטוריה של מסגר, הילד הכי פופולרי באמת בכל הצפון הייתי. הביקורים איתך אצל סבתא ציפורה, שגם מגיעים לכפר שמריהו ויוצאים עם 20 בונבוניירות בדרך לאוטו. את השנה שגרתי בכרמי יוסף, שנה של נס שכמות הממתקים שנכנסה למגירה ואז לבטן שלי, באמת, זה שאני עדיין חי, זה פשוט מדהים. גם את העצירות שלי בכרמי יוסף בתור סטודנט, שאני מגיע בידיים דקות וחוזר עם קופסאות של שניצלים שרחל הכינה כמובן, שאף אחד לא יחשוב שבישלת או משהו. באמת היה ממש כיף. אבל עכשיו באמת, חוץ מהזיכרונות היפים והמשעשעים, התהליך של להכין את הברכה גרם לי להיזכר או להבין מה המשמעות העמוקה אחרי כל הפינוקים האלה. זו הבנה עמוקה שהייתה לי את הזכות בתור ילד, והיום את הזכות בתור אדם בוגר, להסתובב בעולם עם מה שהארסים בתיכון שלי בנתניה קראו לו גב. אבל זה גב של תקווה. שמת לב ענק שרק רוצה שיהיה לך כמה שיותר טוב, ותמיד תדאג לך בכל צרה שרק תמיד תהיה שם בשבילך. וזה באמת זכות גדולה להסתובב ככה בעולם. לסיום, אני נאלץ פה לצערי להיזכר שבפעם האחרונה שהייתי במעמד הזה ובפורום די דומה, זה היה שבלוויה של סבא, גם שם קראתי דברים. אבל זה גורם לי עוד יותר להעריך להודות על ההזדמנות שניתנה לי, להודות לך פה כאן בלייב. להודות כאן,
באמת, אין דבר מדהים מזה. תודה רבה של הגב הענק הזה שנתת לי ולכל הנכדים שלך ולכל הנינים שלך, באמת. המון מזל טוב, ואני וגם שירי ועמוס ונונה אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. וכל הנכדים. Thank you so much for watching. Please, if you like my video, like, subscribe and share. Bye bye.